קרן יחד, עדיין לא הצטרפתם? 12 שנים קרן יחד כבר פועלת ועושה טוב בעולם, והגיע הזמן שגם אתם תהיו חלק מזה. חלק מהמשפחה הגדולה הזו של חסד וערבות הדדית. אתם ודאי מכירים את קרן יחד, אבל ליתר ביטחון הנה תזכורת קצרה. במקרה של פטירת אבא או אמא חס ושלום, עומדת המשפחה בפני שוקת שבורה. אל הקושי הרגשי מצטרף גם הקושי הכלכלי והדאגה להמשך הדרך. במקום מגביות נואשות או גיוס כללי של המשפחה והחברים, די מביך יש לומר, קרן יחד מהווה בסיס כלכלי בטוח ויציב. אז איך זה עובד בשטח? חשוב שתדעו, אין תשלום קבוע עבור החברות, וכל עוד לא קורה אסון לא תוציאו אף לא שקל אחד. לא על קרן יחד לפחות. ברגע שנפטר אחד מההורים ממשפחה החברה בקרן, נגבה מכם, מכל החברים, סכום של עד 64 שקלים למשפחה. סכום זה יספק תמיכה של עד 150,000 ש"ח לכל אחד מהיתומים שמתחת לגיל 30 ואינם נשואים. הסכום הזה יישמר לטובת היתום להמשך חייו, ללימודים אקדמיים וכמובן לחתונה והקמת הבית העתידי בעיתו ובזמנו. כשיש צורך בעזרה דחופה, על פי שיקול הקרן יופרש מהסכום הזה לטובת רווחת המשפחה. נציג מקצועי של הקרן ייפגש עם המשפחה ויבחן יחד עמה את צרכיה ודרכה הכלכלית בהמשך החיים, בתקופה הקרובה ובעתיד הרחוק. החברות בקהילה הגדולה הזו מאפשרת להתמודד עם צרה לא צפויה בצורה מאורגנת, ללא מבוכה מיותרת ובמאמץ מזערי של משפחות הקהילה. רוצים נתונים? בבקשה. 12 שנים, 28,000 משפחות, והכי מרשים, בזמן הזה עזרנו ל-845 יתומים בסכום של יותר מ-100 מיליון שקלים. אני אומר עזרנו כי זה יכול להיות גם אתם. כל אחד שחבר בקרן שותף באותה מידה להצלחה המדהימה הזו. והנה ההזדמנות שלכם להצטרף. איך מצטרפים? אין פשוט מזה. מלאו את הטופס המקוון ואתם בפנים. טופס מקוון פחות מתאים? אין בעיה. השאירו פרטים ונציג שלנו ייצור קשר ויעזור לכם להצטרף. אז קדימה, עשו את הצעד הקטן הזה ויחד נהיה קרן ענקית של ערבות הדדית. כשכולנו בקרן יחד, אף אחד לא נשאר לבד. להתראות.